שלום לכם. תקיפת ישראל ברקטות במהלך חג הפסח מרצועת עזה ומדרום לבנון הינה רק השלב הראשון במלחמת ההתשה של ציר ההתנגדות בראשות איראן נגד ישראל, תוך שימוש באסטרטגיית איחוד החזיתות שהגה הגנרל קאסם סולימני, מפקד כוח קוץ במשמרות המהפכה של איראן, שחוסל על ידי צבא ארצות הברית בעיראק בינואר 2020. ההתקפה על ישראל תוכננה על ידי משמרות המהפכה של איראן זמן רב בשיתוף עם השלוחות שלה. סבב הלחימה הנוכחי הוא רק השלב הראשון בתוכנית השלבים האיראנית להשמדת ישראל, והשלבים הבאים יגיעו בהמשך. הערכת המצב של ציר ההתנגדות בראשות איראן היא שישראל נחלשה בגלל גל המחאה על רקע הרפורמה המשפטית וגם המשבר עם ארצות הברית, וכי צה"ל איננו יכול להילחם בכמה חזיתות במקביל ולהתמודד בהצלחה עם מתקפה של עשרות אלפי רקטות, טילים מדויקים ומלטים שישוגרו לעבר ישראל מכמה חזיתות, שמשולבת בגל טרור משטחי הגדה. מבחינת איראן וחיזבאללה, המצב האסטרטגי שהיה בשנת 2006 במלחמת לבנון השנייה השתנה לחלוטין. כוחו של חיזבאללה התחזק מאוד ויש לו היום ארסנל של 150 אלף רקטות וטילים מדויקים, לכן חסן נסראללה איננו חושש מעימות צבאי עם ישראל. המטרה של ציר ההתנגדות בראשות איראן היא להחליש בהדרגה את צה"ל, לפגוע בתדמיתו כצבא החזק ביותר במזרח התיכון ולפגוע במורל של הציבור הישראלי ובחוסנו הלאומי. איראן איננה ממהרת לשום מקום, מבחינתה מערכה היא ארוכה והשלב הראשון בהתפוררות ישראל כבר החל. הפרויקט הציוני החל לקרוס ויש להגביר את הלחץ על ישראל בהדרגה. מזכ"ל חיזבאללה נסראללה הבטיח לשאת נאום בשבוע הבא לקראת יום ירושלים העולמי, שבו התייחס לאירועים האחרונים בהר הבית, ברצועת עזה ובגבול לבנו, אך סגנו השייח נעים קאסם כתב בחשבון הטוויטר שלו את הדברים הבאים: לא יועילו האיומים של המנהיגים הציונים, מאזן האימה הקיים ולוחמי הג'יהאד הפלסטינים בשטח וכל ציר ההתנגדות התעורר, התבוסות של האויב הציוני מצטברות והניצחון הוא בדרך. איראן מעריכה כי ישראל נמצאת באחת מנקודות השפל הגדולות שלה מאז הקמתה, בעוד איראן מתחזקת. איראן נמצאת במרחק קצר מהשגת הנשק הגרעיני, הצטרפה לציר הרוסי-סיני, בעוד ארצות הברית נדחקת בהדרגה החוצה מהמזרח התיכון. היא שיפרה את יחסיה עם סעודיה, בקרוב ותתקרב למדינות נוספות במפרץ. להערכת איראן, מאזן הכוחות במזרח התיכון נוטה לטובתה. ההתקפות הצבאיות של ישראל על איראן וחיזבאללה בסוריה אינן יכולות להביס אותן, ולפלסטינים, לעיראק, לתימן, לסוריה ולבנון יש אינטרס משותף להתאחד עם איראן נגד ישראל. גורמים מדיניים בכירים בירושלים אומרים כי התגובה הצבאית הישראלית להתקפות רקטות מרצועת עזה ומדרום לבנון הייתה זהירה ומדודה, באופן שלא יביא למלחמה כוללת בכמה חזיתות. ישראל אינה רוצה להיכנס למלחמה כזאת בעיתוי הנוכחי. אסטרטגיית איחוד החזיתות שבה נוקט ציר ההתנגדות בראשות איראן היא מסוכנת מאוד לישראל, והיא צריכה למצוא את הדרך הנכונה ואת העיתוי המתאים להתמודד עימה. בסבב הלחימה האחרון איבדה ישראל את היוזמה ואת יכולת ההפתעה ונאלצה להגיב על ההתקפה עליה באופן שלא יביא להסלמה נוספת. השיקול העיקרי של הדרג המדיני היה לעבור בשקט את פרק הזמן שנותר עד לאחר חג הפסח, חודש רמדאן ויום העצמאות, ללא הסלמה מיותרת ולא להיגרר אחרי הפרובוקציות של חמאס וחיזבאללה. גורם ביטחוני בכיר אומר כי ציר ההתנגדות בראשות איראן טועה לחלוטין בהערכת המצב שלו בנושא חוזקה הלאומי של ישראל. מדינת לבנון היא זו שבסכנת התפוררות ולא ישראל. למרות ארסנל הנשק הגדול של חיזבאללה, מכה צבאית חזקה מצד ישראל על חיזבאללה ועל התשתיות האזרחיות של לבנון תביא לקריסתה. ישראל נערכת כעת להתקפה צבאית על מתקני הגרעין של איראן, והיא לא תאפשר לה להשיג נשק גרעיני. לישראל יש את הכוח להשיג את המטרה הזאת. עדיין לא נאמרה המילה האחרונה, וישראל נערכת כעת מחדש כדי לסכל את תוכנית השלבים של איראן. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.